ירוחם דימונה, גאים להציג. תחילת שנה, עוברים דירה, קיבלנו אחלה קומונה. אז מה, אם זה קצת חור, תמיד תזכור, 3 שעות והגעת. מאור הוא די תותח, אביחי אח. יש פה מתנדבים מאמריקה, ירוחם דימונה זה מושלם, ממש באמצע המדבר, ביום פה חם בלילה קר, כאן אני ממש מוכר, האנשים פה נשמה, קומונה ראשונה במדינה, כאן זה המקום שלי, כתוב לי על המצח שאני מאוהב בירוחם, בין המכתש לבין הגם. או ירוחם דימונה! שבט רכסים, נראה מדהים. אני כאן מתחתנת ובשבצגי, חבר שלי הוא בוגר של השבט, ובשישי שבת יש ארוחה, ואל תשאל מה מחכה לך, החמיל מחכה לך. ירוחם דימונה זה מושלם, ממש באמצע המדבר, ביום פה חם בלילה קר, כאן אני ממש מוכר, האנשים פה נשמה, קומונה ראשונה במדינה, כאן זה המקום שלי, כתוב לי על המצח שאני מאוהב בירוחם, בין המכתש לבין הגם. או ירוחם דימונה! מנשש תקשיב, שנת שירות זה לא מגניב, בבית אין לי חברים, לא התקלחתי כבר שנים, חוץ מחכי אין לי עוד בגדים, לא עונים לי במיטב, תתחילו את הדיאטה מעכשיו. שום דבר פה לא נקי, ולמרות כל זאת אני מאוהב בירוחם, בין המכתש לבין הגם.